הכירו את דני והמשפחה שלו. אם דני היה חי במאה ה-15, היה די קל לחזות את העתיד שלו ושל המשפחה שלו. תוחלת החיים לא השתנתה באופן משמעותי, ושיעור תמותת התינוקות והילדים גם הוא היה די קבוע וגבוה. למעשה, גם דני של המאה ה-16 וה-17 היה צפוי לעתיד דומה. האנושות התקדמה לאיטה כשאירועים רפואיים משמעותיים היו נדירים יחסית. בעשורים האחרונים ובשנים האחרונות בפרט, משהו עמוק משתנה. ישראל 2015, מערכת הבריאות, כמה עובדות. אבל לפני, נדבר רגע על מושג שנקרא נטל תחלואה, או באנגלית Disability Adjusted Life Years. בנטל אנו מתכוונים למחיר בשנות חיי אדם. נטל התחלואה מחבר את המחיר שהחברה משלמת בשל תמותה יחד עם המחיר בירידה בתפקוד. נחלק את אוכלוסיית ישראל לשלוש קבוצות גיל. אוכלוסייה צעירה בגילאי 0 עד 14, אוכלוסייה בוגרת בגילאי 15 עד 64, ואוכלוסייה מבוגרת בגילאי 65 ומעלה. נפרוס את עומס התחלואה לפי קבוצות הגיל נכון להיום. צעירים, בוגרים ומבוגרים. נשים לב שהקבוצות הללו לא מתפלגות באופן אחיד באוכלוסייה. נתקן כדי להציג את היחס האמיתי. לשם השוואה, באירופה ב-2010, מבוגרים מעל גיל 65 היוו 17.5% מהאוכלוסייה, לעומת פחות מ10% בישראל. ומה לגבי העתיד? ב-2030 אוכלוסיית ישראל צפויה לעמוד על כ10 מיליון אנשים. התפלגות הגילים משתנה קצת. ומה לגבי תפוצת מחלות? מחלות קרוניות יהוו כ85% מנטל התחלואה, והמובילות שבהן תהיינה מחלות נוירופסיכיאטריות, קרדיו-וסקולריות וממאירות. ומה עם דני? מה צופה העתיד לדני ולמשפחתו? אפשר לצפות שתוך כמה שנים הם ידעו מה גורמי הסיכון הבריאותיים שלהם ברמות הסתברות די מדויקות. הם ידעו איזה סוג סרטן יסכן אותם, מה ההסתברות לחלות בסוכרת או ללקות בדמנציה. הם אולי אפילו ידעו מתי. דני של המאה ה-15 ידע מה תוחלת החיים הצפויה לו, אבל דני של המאה ה-21 לא יודע. יכול להיות שעד 2030 תוחלת החיים תעלה רק קצת, ויכול להיות שתהיה פריצת דרך ושדני יחיה עד גיל 150. ומה לגבי ההוצאה על בריאות? אולי בגלל שדני ידע מוקדם מאוד מה מסכן אותו, הוא ידע מה לעשות כדי למנוע את התחלואה. ואם הוא יהיה פחות חולה ויעבוד יותר, האם הוא יצרוך פחות שירותי רפואה? אולי דני של 2030 יהיה חלק מחברה שבה התוצר המקומי הגולמי גבוה יותר וההוצאה היחסית על בריאות נמוכה יותר. ואולי דני לא יוכל לשלם על הצרכים הרפואיים שלו. אנו צופים שבעתיד הקרוב הגורמים המדויקים לתחלואה יהיו ידועים, ולכן רמת המוכנות לחלוק את העול תרד. לאורך ההיסטוריה לא ידענו הרבה על ההווה, אבל ידענו מה יהיה בעתיד, כי קצב השינוי היה איטי. היום אנו יודעים המון על ההווה ומעט מאוד על העתיד. אז מה ניתן לעשות? אפשר להשקיע במחקר, דיון משותף וחילופי רעיונות. אפשר לעודד שיתופי פעולה חוצי מגזרים ותעשיות. אפשר להעלות את תחום הבריאות למרכז השיח הציבורי. ואפשר גם לנקוט בפעולות מיידיות ומתמשכות להתמודדות עם אתגרים עתידיים. כל אלה ועוד יבטיחו לדני עתיד בריא יותר.